למה פרשתי מיוטיוב לתקופה? היי, אתה מוכן להפעיל לי איזה החור הזה שאתה נוחת פה? מה זה החור הזה שאתה נוחת פה? מה זה שפה אחי? טוב, זה לא כללה, בוא נעשה את זה ככה. הנה! עצור היינגוד. טוב, חברים. אני פרשתי לתקופה בגלל שלא עלה לי כל כך איך לצלם את הסרטונים. כי אם אתם לא זוכרים, הסרטונים הקודמים שלנו לא היו כל כך נראים טוב, בלי השקעה, כי לא יכלתי לעשות שם שום דבר, זה לא נתן לי. הייתי מסוני, אז עכשיו אני ממחשב, אז אני קצת בקר. שמענו את כאן, אף פעם לא ראיתי נקב כמוני. גם מה זה? הנייק לא מביא לך אותו, מצטער. לא, אחי די, אני לא מבקש עכשיו 80 שקל, אני אצטרך לבקש ממנה, נו, במקום זה, כי למרות שיש לי 30, זה לא צריך להגיד ממנה 50, זה כאילו אני צריכה לשלם לי במאה עוד משהו, כאילו, כאילו יש לי כרטיס אשראי כזה לילדים, ותמלא לי אותו עכשיו, כן, 100 שקל, זה הכי קצת זה 100 שקל. לפעמים שומעים אותנו. לא, אם אני מתם לדבר לא יודע כאילו מה עוד יש להגיד את הפרישה. זה ככה השתעממתי קצת כל הזמן, לא יודע, רציתי תמיד לעשות איזה סרטונים, אבל כאילו לא יכולתי, הסרטונים לא יצאו טוב. פעם אחת עשיתי סרטון כזה, זה היה לראות קצת יותר טוב, קניתי לי איזה מחזיק, פתאום נכבה לי הטלפון באמצע. לא, הוא תקוע 62 ו-32, לבן. אחד צהוב ואחד לבן. אתה מת אדום. אתה מת אדום. מה אתה כללה? לא! אמא לאלוהים. היית אחד HP. פוקסיונר. חי בסרט, אחי. מקפלים אותי כאן שתיים. וואו. אתה משחק עם השאלות או מהמקלטת? עתיתי. וואלה, אני כבר לא יודע אם זה כיף לראות שחקן אגר. יאללה. הלוואי, אבל אתה יודע שזה לא מתאים. אבל אפשר. נעשה איזה פאטל מול אתה רוצה עליי? יואו, צ'קל האהוב עליי. כאילו, חצי מהאהובים עליי חצרות. כמעט. האהוב עליי. מלא, ברור, אני אעשה. לא. קשה מאוד לחשוב. לא,
נו די, זה מה לך? מה אתה רוצה? אחי, יש לך מטה, יש לך די שלו, השני יש לך איזה מטה בלי סוסים, לא, למה אתה צריך עוד סקין שלך? הבאתי לך אין בעיה, הבאתי, חכה שנייה אחי, רגע, חכה שנייה, לפני 4 ימים הבאתי, ראיתי, עכשיו אתה אומר לי, היית אומר לי מזמן, נו, תעשה את זה קצת, אני אפסיק ככה. אני פורץ טוב, הרוב טוב, אני אקח אותו. קח. לא שם כאן. קיט, איפה כל הלוטו? איפה הוא התחבא? איפה הוא התחבא, אלוהים? תראה? למה שמת טרמפולינה? אין לי כדורים שעות כאן, יש מצב? אחי, אני רוצה לתת לך טאפה באמת. על זה? אותי על זה. אולי לא, אבל לא, את למה? הייתם למה? תביא לך משהו אחר. יש סיכוי. לא. תודה. חכה שנייה, איזה שאלה? רק איזה שאלה? חכה, אחי, אתה חמור. איך אפשר להפוך לנקר? רק אם פרשתי הפך, הייתי הופך לנקר, ועכשיו אני נקר. וואו. המוציא לחם מן הארץ, אמן. מה אתה מוציא? מה לא משהו שאומרים? מה? זה לא משהו שאומרים. בוא נעשה ככה. אם את מתי שפעת, אני הופך להיות שחקן טוב, אני אחשוב עליך. על סקין אחר. סקין אחר. אם את מתי שפעת, אני הופך להיות שחקן באמת טוב, אני אחשוב עליך. אל תהיה נקר. אני בא. תזהם. אתה שוקבים? תביא את הצ'אפ. טוב, רקע, כך. תראה, אלוהים. לא אכפת לי, אני אמרות. כמה זמן לוקח לי?
רוצה שאני אגמור את הסרטון.